על מה השיר הזה בכלל? על מה השיר הזה? על מה? מה נשמע? אתם מאזינים ל"על מה השיר הזה בכלל". אני יונתן ילון, ואנחנו בשנות ה-2000. 2007. אין מרחק באהבה שלנו, אז אתן לגשם מזרום. אני אהיה כל מה שאתה צריך ויותר. רובין ריהנה פנטי, או בקיצור ריהנה, נולדה בברבדוס והתחילה לשיר בגיל 7. עשור אחר כך, הסינגל הראשון שלה, פון דה ריפליי, נגן זאת שוב, הגיע למקום השני בארצות הברית. השיר מטריה, אמברלה, נכתב על ידי 3 מפיקים אמריקאים והוצא בהתחלה לבריטני ספירס. חברת התקליטים שלה דחתה אותו בתואנה שכבר יש לה מספיק שירים לאלבום הבא שלה, ככה שספירס אפילו לא האזינה לו. הכותבים שלו העבירו אותו למרי ג'יי בלייג' שגם לא האזינה לו, עד שלבסוף התגלגל לריאנה. הראפר ג'יי זי, שגם ניהל את חברת התקליטים של ריאנה, הכניס לו קטע ראפ משלו. המטריה בשיר היא מטאפורה לתמיכה רגשית. הגשם מייצג פגיעות ושליליות, והמטריה מסמלת את ההגנה שהדוברת תיתן לבן הזוג שלה אם יצטרך. היא מבקשת לנסוך בו אופטימיות. כשהשמש זורחת, אנחנו זורחים ביחד. אמרתי לך שאהיה כאן לנצח. מטריה היה הסינגל הראשון מהאלבום השלישי של ריאנה, בחורה טובה הופכת לרעה, והשיר הכי מצליח שלה עד אז. הוא כבש את המצעדים בהרבה מדינות, ביניהן ארצות הברית, אוסטרליה, קנדה וגרמניה. השיר זכה להצלחה חריגה בבריטניה, והיה בה 10 שבועות במקום הראשון, הישג שלא נראה מאז 1994. באותו קיץ היו גשמים כבדים בממלכה, והתקשורת הבריטית חיברה את ההצלחה של השיר למזג האוויר הסוער, בטענה שהוא יצר ריקוד גשם לא מכוון. ריאנה הופיעה בארץ ב-2010. 3 שנים אחר כך, הופעה שלה בפארק הירקון עוררה ביקורת בגלל איחור ממושך, קיצור משמעותי של זמן ההופעה, והישענות מוגזמת על פלייבק במקום שירה חיה. בעקבות ההופעה של ריאנה בסופרבול 2023, מטריה נכנס שוב למצעד האמריקאי. זאת בריטני, כלבה. ב-1998 טלטלה בריטני ספירס בת ה-16 את עולם הפופ עם סינגל הבכורה שלה, מותק עוד פעם אחת, Baby One More Time, שהגיע למקום הראשון בעשרות מדינות. האלבום הראשון שלה נקרא באותו שם ויצא שנה לאחר מכן. הוא כלל לעיתים גדולים כמו לפעמים אתה משגע אותי ונולדתי לשמח אותך, וזיכה אותה בכינוי נסיכת הפופ. אחרי האלבום השני שלה, אופס עשיתי זאת שוב, ספירס התחילה לפנות לקהל בוגר יותר, עם שירים כמו אני שפחה בשבילך הפרובוקטיבי ורעיל טוקסיק המצוין. ב-2006, כשהגישה בקשה לגירושין מבעלה קווין פדרליין, היא הידרדרה מבחינה נפשית והתחילה להתנהג באופן לא יציב. בשנה הבאה ההתנהגות שלה הסלימה והיא חוותה משבר מתוקשר, במסגרתו גילחה את הראש שלה והייתה כמה פעמים במכוני גמילה. התקופה הזאת התאפיינה גם במאבק משפטי כושל על משמורת ילדיה, מה שהעמיק את המצוקה הנפשית שלה. תן לי עוד, Gimme More, היה הסינגל המוביל מהאלבום החמישי שלה, Blackout, שיצא באותה שנה. הוא היה אחד השירים הכי מצליחים שלה, מקום ראשון בקנדה ושלישי בארצות הברית, בריטניה ואוסטרליה.
המילים של השיר עוסקות בכוח הפיתוי והמשיכה של הדוברת, שחוגגת את היותה במרכז תשומת הלב. הקליפ שלו הציג את ספירס רוקדת באופן לא קוהרנטי סביב עמוד, ברמה שלא הזכירה את הריקודים המוקפדים והמרשימים בקליפים המוקדמים שלה. ספירס פתחה את טקס פרסי MTV ב-2007 בביצוע של טני עוד, בהופעה מבולבלת וחסרת אנרגיה שנחשבת לאחת הגרועות בתולדות הטקס. מיד אחר כך, הקומיקאית היהודייה שרה סילברמן התבדחה עליה, והמבקרים קטלו את ההופעה שלה. למחרת פרסם הוולוגר האמריקאי קריס קרוקר, כיום קרה קנינגהאם, סרטון מלודרמטי בשם "תעזבו את בריטני במנוחה", שהפך ויראלי והוליד שלל פרודיות. למרות המצב המדרדר של ספירס, האלבום הזה ושני האלבומים הבאים שלה, קרקס ופם פטל, זכו להצלחה מסחרית וביקורתית. אבא שלה, ג'יימס, קיבל עליה אפוטרופסות ב-2008, שהסתיימה רק אחרי 13 שנה בעקבות תנועת מחאה אינטרנטית לשחרור בריטני, Free Britney. מאז היא חופשייה ועושה שטויות באינסטגרם. ב-2017 ספירס הופיע בפארק הירקון. כמה קצרים מ-2007. גברים בשחור, Man in Black של וויל סמית, שיר הנושא של הסרט מאותה שנה, הגיע למקום הראשון בארצות הברית, בריטניה, גרמניה ועוד. הוא התבסס על "אל תשכח אותי" של פטריס רושן מ-1982. וגם שאר הלהיטים הגדולים של סמית התבססו על שירים קיימים משנות ה-70 וה-80. קריאת השכמה, Wake Up Call, של מרון 5, מספר על בחור שחזר הביתה וגילה שאשתו בוגדת בו. הוא רוצח את המאהב ולא מתחרט, אלא חש הקלה שלימד לקח את חברתו. אדם לוין, סולן הלהקה היהודי, מגלם בקליפ את הבחור, שבסוף הגרסה הלא מצונזרת שלו מוצא את מותו בכיסא חשמלי. מרון 5 הופיע בפארק הירקון ב-2022. צל היום, Shadow of the Day, של לינקין פארק, עוסק בהתמודדות עם סבל ובמחשבה על סיום החיים הבלתי נמנע. בשיר נרמז שזיכרונו של הנפטר הופך לצל היום שנשאר מאחור. הלהקה הופיעה בפארק הירקון ב-2010. הסולן שלה, צ'סטר בנינגטון, שם קץ לחייו ב-2017. גרייס קלי של מיקה שאב השראה מהאופרה הספר מסיביליה של רוסיני מהמאה ה-18. מיקה, יליד ביירות, כתב את השיר בשביל לבטא את הייחוד האומנותי שלו בתגובה לדרישה של חברת התקליטים שלו שיבצע פופ יותר גנרי. זה היה הסינגל השני שהגיע לראש המצעד הבריטי בלי עותק פיזי, אחרי מטורף של נארס ברקלי. הביתה, Home, של דוטרי, נוגן בתוכנית אמריקן איידול כשהמתמודדים בה הודחו הביתה. קריס דוטרי, מנהיג הלהקה, התפרסם בעונה החמישית של תוכנית הריאליטי, שבה סיים במקום הרביעי. התוכנית הולידה כמה כוכבי פופ משמעותיים, קלי קלרקסון, קרי אנדרווד, ג'ורדן ספארקס, ג'ניפר הדסון, והסולן היהודי הווירטואוז אדם למברט. What 2008. זאת ההזדמנות שלך להוכיח את עצמך. אל תשכח את המהלכים שלך. אין לך שום דבר להפסיד חוץ ממני. קלי, קלנדריה טרן, רולנד, היא חברת ידידות של ביונסה, ובמשך תקופה אפילו גרה בבית של המשפחה שלה ביוסטון. השתיים הופיעו ביחד במשך שנים, עוד לפני ששרו ביחד ב-Destiny's Child, אחת מלהקות הבנות המצליחות בהיסטוריה. אבל כשביונסה התחילה לפתח קריירת סולו, רולנד נדרשה לצאת מהצל הגדול שלה. עבודה, Work, היה הסינגל השלישי מאלבום הסולו השני של רולנד, והראשון שהוציאה אחרי הפירוק הסופי של הלהקה.
הוא לקח את רולנד מההיפ-הופ וה-R&B של Destiny's Child לכיוון יותר רקיד ואלקטרוני, כמו שהתבטא בהמשך גם בשיתופי הפעולה המצליחים שלה עם דיוויד גטה, מפקד וכשהאהבה משתלטת. המיקס הפופולרי של עבודה הופק על ידי הצמד האנגלי פרימייסונס. המילים של השיר עוסקות כביכול בעבודה קשה והישגים, אבל בעצם מדברות על לתת עבודה בסקס, עם ביטויים דו-משמעיים שיכולים להתפרש כלהשקיע בעבודה, או פשוט להכניס. רולנד טענה בהתחלה שזה שיר תמים יחסית, שמדבר על מישהי קשה להשגה שהגבר שלה צריך להשקיע בה. לבסוף הודתה שהשיר גס בדיוק כמו שהוא נשמע. עבודה אפילו לא נכנס למצעד האמריקאי, אבל הגיע למקום הרביעי בבריטניה, ולעשירייה הראשונה בגרמניה, איטליה, שוודיה, אוסטרליה וניו זילנד. 3 שירים נוספים מ-2008, כולם של זמרות. בחור אמריקאי, אמריקן בוי, של אסטל, מבוסס על האקס האמריקאי של הזמרת הבריטית, שדרכו גילתה את האמריקנה, דרך הביגוד, המקומות והגישה הכללית לחיים. קניה ווסט השתתף בו, הרבה לפני שהתפלפ והזדהה כנאצי. השיר הגיע למקום הראשון בבריטניה והתשיעי בארצות הברית, אבל מאז אסטל לא הוציאה להיט נוסף. פרצוף פוקר, פוקר פייס, של ליידי גאגה, הוא לא על משחק קלפים, אלא על הסתרה של רגשות במערכת יחסים רומנטית. גאגה, סטפני ג'ואן אנג'לינה ג'רנמוטה, כתבה את המילים בהשראת הקונפליקט האישי שלה בין הקשרים שלה עם גברים והמשיכה שלה לנשים. היא הופיעה בפארק הירקון ב-2014. שדרת וורוויק אבניו, של דאפי, מתאר מפגש בתחנת הרכבת באותו שם בלונדון. השיר נכתב על ידי הזמרת אימי אן דאפי בהשראת פרידה שהיא חוותה. במהלך צילומי הקליפ היא התחילה לבכות באופן ספונטני, והסצנה הלא מתוכננת נשארה בגרסתו הסופית. דאפי פרשה ממוזיקה בשיא ההצלחה שלה, אחרי שסוממה, נאנסה והוחזקה כבת ערובה במשך כמה שבועות. שנת 2009, סיום לא מתאים לעשור לא מתאים. אני מאמין שאנחנו יכולים להשיג את האהבה שאנחנו צריכים. אני מאמין, תקראו לי נאיבי, שהאהבה היא בחינם. פט שופ בויז, נערי חנות חיות המחמד, היה אחד מהרכבי הפופ הכי מצליחים בעולם מאמצע שנות ה-80 עד אמצע שנות ה-90. עם להיטים גדולים כמו נערות הווסט אנד, זה חטא, תמיד במחשבתי, לב, האם תסלח לה, והכיוון מערב. אבל מאז דעך מבחינה יצירתית ומסחרית. ב-2009 הצמד חזר לגדולתו עם האלבום כן, Yes. האלבום הזה כלל שירים נהדרים כמו בכל העולם, הפייבוריט שלי שדגם את מפצח האגוזים של צ'ייקובסקי, אנשים יפים, ראית אותי מגיע, וכמובן הסיגל המוביל, אהבה וכו'. המילים של השיר, שנכתב בשיתוף צוות ההפקה קסנומניה, מדברות על זה שכדי לזכות באהבה, דברים כמו כסף, כוח, תהילה ויופי לא באמת נחוצים. למרות זאת, כמו שהשיר מציין בפזמון, הם בהחלט עוזרים. לא צריך לקנות בית בבברלי הילס, לא חייב שאבא שלך ישלם את החשבונות, לא צריך לחיות חיים של כוח ואושר, לא חייב להיות יפה, אבל זה עוזר. השיר ציני במידה ולא פוסל את הדברים החומריים. אהבה וכו' הגיע למקום הרביעי בבריטניה וזיקה את הצמד בהצלחה לא שגרתית בארצות הברית. בסיבוב ההופעות לקידום האלבום הם הגיעו באותה שנה גם לישראל, וביצעו יום לפני ההופעה שלהם את השיר בתוכנית הריאליטי כוכב נולד. ההרכב הופיע כאן גם ב-2000, 2013 ו-2017. Why you so obsessed with
ברור שאתה כועס עליי. סוף סוף מצאת בחורה שלא הצלחת להרשים. מריה קרי פרצה בתחילת שנות ה-90 עם להיטים גדולים כמו אהבה לוקחת זמן, מאהב חלומות, גיבור, והחידוש שלה לבלעדייך של להקת בדפינגר מ-1970. מאז היא הפכה לאחת הזמרות המצליחות והמפורסמות בעולם. היא מחזיקה במספר שיא של שירים שהגיעו למקום הראשון במצעד האמריקאי אחרי הביטלס, ומכרה בערך 200 מיליון אלבומים וסינגלים. אובססיבי, Obsessed, הוא הסינגל הראשון מתוך אלבום האולפן ה-12 שלה, זיכרונותיה של מלאכית לא מושלמת. השיר מכוון לראפר אמינם, שטען הרבה זמן שהוא וקרי ניהלו בעבר מערכת יחסים, דבר שהיא מצידה תמיד הכחישה. בשיר שלו, חלילים מבגדד, שיצא באותה שנה, אמינם לעג לקרי ולבעלה דאז ניק קנון, ואובססיבי היה שיר התשובה שלה. קרי לקחה את השורה "למה אתה כל כך אובססיבי אליי" מהסרט ילדות רעות, בכיכובן של לינדזי לוהן ורייצ'ל מקאדמס, שיצא 5 שנים לפני כן. בלי לנקוב בשמו, קרי מאשימה את אמינם, משקר שאתה שוכב איתי. היא מניחה שזה בגלל סמים, ויורדת אליו, אתה הוזה, בחור, אתה יוצא מדעתך. זה מבלבל, אתה מבולבל, אתה יודע? למה אתה מבזבז את הזמן שלך? בקליפ של השיר היא מופיעה בתור עצמה, וגם מחופשת לאמינם. אובססיבי הגיע למקום השביעי בארצות הברית, הישג שקרי לא הצליחה לשחזר מאז. אם לא מחשיבים את כל מה שאני רוצה לחג המולד, שכל שנה חוזר למצעדים ומניב לה מיליוני דולרים. קרי הופיעה בלייב פארק ראשון לציון ב-2015, וחזרה לארץ כעבור 2 לקדם מוצרי טיפוח. They will not control us. We will be victorious. קומו וקחו את הכוח בחזרה. הגיע הזמן שהחתולים השמנים יקבלו התקף לב. אתם יודעים שהזמן שלהם מגיע לקיצו. אנחנו צריכים להתאחד ולראות את הדגל שלנו מתרומם. השיר התקוממות, Uprising, של מיוז, הוא שיר מחאה עם מסרים פוליטיים. הוא היה הסינגל הראשון מתוך האלבום החמישי של להקת הרוק האנגלית, ההתנגדות. מתיו ג'יימס, בלמי, סולן הלהקה, שחולק בן משותף עם השחקנית האמריקאית יהודייה קייט הדסון, כתב את התקוממות על תחושות התסכול מהמשבר הכלכלי של 2008, כשהמוסדות שנועדו להגן על הציבור נחשפו כלא אמינים. הוא הושפע מאווירת ההפגנות בלונדון בזמן דיוני ה-G20, פורום שמאחד את 20 הכלכלות הגדולות בעולם. בלמי אמר שניסה לכתוב שיר גיבורי על, כזה שירגיש כמו שיר נושא של סיפור קומיקס, ויעניק למאזינים תחושת כוח והתעלות. בלמי יגדיר אותו כהמנון מחאה מודרני, אבל כזה שגם מספק תחושת הנאה. המילים עוסקות בצורך של האנשים להתאחד נגד מערכות דכאניות ולתבוע חופש וצדק. הן לא יפלטו בנו, אנחנו ננצח. הן מתייחסות גם להשפעת המדיה על עיצוב דעת הקהל. בבסיס השיר עומד קצב דומה להחשיד לקרא לי, Call Me של להקת בלונדי, המשלב גיטרות וסינתסייזרים באופן שמזכיר צעידה מאורגנת למרד. הקליפ של השיר מעצים את תחושת המרד, כשהוא מציג עולם דיסטופי שבו בובות ענק מייצגות את האליטות שמדכאות את הציבור. בשיא של הקליפ, הבובות נשרפות כסמל לניצחון ההתקוממות. השיר אומץ על ידי קבוצות מחאה כמו לכבוש את וול סטריט, וגם זכה להצלחה מסחרית גדולה. הוא היה הסינגל הראשון של מיוז שנכנס למצעד האמריקאי, ואפילו שהגיע רק למקום ה-37, הוא שרד בו 20 שבועות, ומכר יותר מ2 מיליון עותקים. התקוממות התנחל במשך 17 שבועות בפסגת המצעד האלטרנטיבי בארצות הברית, והגיע למקום ה9 בבריטניה. עוד כמה קצרים מסוף העשור. יש לי תחושה
I Got a Feeling של Black Eyed Peas הוא שיר דנס אנרגטי שהופק על ידי דיוויד גטה, הצרפתי יהודי, וסימפל את השיר שלו האהבה נעלמה מ-2007. הוא כולל את המילים העבריות מזל טוב ולחיים. הסינגל הגיע למקום הראשון בעשרות מדינות, כולל ישראל, והיה אחד הכי נמכרים באותו עשור. הלהקה הופיעה בארץ ב-2006, וב-2020 הוציאה שיר עם סטטיק ובן-אל תבורי. לאבד את חיי של White Lies הוא שיר הנושא של אלבום הבכורה של הלהקה, שהגיע למקום הראשון במצעד האלבומים הבריטי. White Lies היא אחת מלהקות הפוסט-פאנק הבולטות מתחילת שנות ה-2000, ביחד עם הרכבים כמו הסטרוקס, בלוק פארטי ואינטרפול. הלהקה הופיעה בתל אביב ב-2017. הרוזן מטוסקנה של דרים תיאטר נמשך כמעט 20 דקות. השיר נכתב על ידי ג'ון פטרוצ'י, הגיטריסט של להקת הפרוגרסיב מטל. הוא קיבל השראה מסיור שבו השתתף ביקב בטוסקנה בתוך טירה העתיקה, שלווה בסיפורים מקריפים ובאווירה מסתורית. הרוזן המדובר הוא סבסטיאנו קפוני, שהמשפחה שלו עוסקת בתחום היין. הלהקה הופיעה בישראל באותה שנה וגם ב-2017 ו-2019. וזהו, העשור הזה נגמר. זה היה עוד פרק של על מה השיר הזה בכלל. תודה שהאזנתם. את השירים שדיברתי עליהם תוכלו למצוא בפלייליסט של העשור בערוץ היוטיוב שלי. זה youtube.com/יונתן ילון. באנגלית, כמילה אחת. כותבים את זה ג'ונתן עם J, ו-TH, וילון, כמו ששומעים, Y-A-L-O-N. אם אתם כבר שמה, תעשו לי גם סאבסקרייב. אבל הדרך הכי טובה להתעדכן בפודקאסט היא לעקוב אחריי בפייסבוק ולהוסיף אותי לפייבוריטס. פשוט חפשו בפייסבוק ג'ונתן ילון באנגלית או יונתן ילון בעברית, ואם התחברתם לפרק, שתפו אותו עם חברים שאוהבים מוזיקה. נשתמע בפרק הבא.